היום במגזין און. שלום לאבי נשר. שלום, שלום. אני יכולה לשחק איתך משחק אסוציאציות קצר? יכולה לעשות במה שאת רוצה. נשמע מעניין. אוקיי, מה אומרת לך המילה קשת? כסף, אין חניה. קשת! בשמיים יורד גשם ומיכל ינאי שר עם שמלה ורודה. מודי ברון חושף פרטים אינטימיים. המהלך המתוכנן זה הסתפרות וחזרה בתשובה. מדוע בחרת להקרין את סודות בפרמיירה כאן בדרום? עשינו את זה לפני 3 שנים בסוף העולם שמאלה. כלומר, הוא עלה הרעיון כי הסרט מתרחש במדבר בעצם, בעיירה דרומית נידחת. תם ונשלם לו מגזין און 2007, היה שבוע מעולה. נתראה בפסטיבל דרום 2008.